אני שוחחתי עכשיו עם פמי, אביו של מוחמד, שנפגע מההתקפה הרצחנית בגבולנו בגולן. האויבים של מדינת ישראל לא בוחלים באמצעים, גם לא בוחלים בלתקוף אזרחים, וגם בלהרוג ילדים, כפי שקרה הבוקר. הם לא מבחינים בין אזרחי היהודים והלא-יהודים של מדינת ישראל. ואנחנו כעם, הלב שלנו נקרא על חטיפתו של כל נער ורציחתו של כל נער. ואני בטוח שאני מייצג את כולכם, שאני שולח את הנחומנו, למשפחה הדואבת הזאת. We were attacked today on the Golan and a 15-year-old child, youngster, teenager, was murdered. Nine days ago, uh, three teenagers were abducted by Hamas. We're doing everything in our power to get them back safely to their homes. We don't like challenges. Israel is the most challenged nation on earth.